שואלים אותי, מדוע כל כך חשוב לעשות בדיקת אולטרסאונד לכבד שומני? התשובה היא שכבד שומני זה מצב בריאותי שלא כואב, שלא משדר סימנים. וכבד שומני הוא בעצם סמן לאורך החיים שלנו. כי אם יש לנו כבד שומני, זאת למעשה הוכחה או ראיה ברורה שאנחנו עושים משהו לא נכון. בין אם זה בתנועה, בתזונה, שילוב שלהם ועוד ועוד. ואנחנו רואים כפשוטו את הקשר בין כבד שומני לעמידות לאינסולין, לסכרת, לסיכון למחלות לב, לפלקים טרשתיים ירוקים. הקשר הזה מובהק וגם נמצא במחקרים. לכן הבדיקה הזאת תיתן לכם בעצם אינדיקציה האם באמת אתם חיים בריא או לא חיים בריא. אני יכול לומר, כשאנחנו רואים פה מטופלים עם כבד שומני בדרגות משמעותיות, והם בעצם מבצעים את הפרוטוקול לטיפול בכבד שומני, כולל זה תזונה, תנועה, כולל תוספי תזונה שהם ייעודיים לכבד שומנים, כמו למשל שמן הקצח של חברת ליקוטבה, שזה אגב השמן היחידי שבעצם נחקר קלינית על בני אדם והראה יעילות יפה בהורדת לחץ דם, הוא היחידי עם הריכוז הגבוה של תימוקמינון, חומר הפעיל, שבעצם אחראי על כל התופעות הבריאותיות הטובות שיש לשמן הקצח. אנחנו רואים שלוקחים אותו ותוספים אחרים רלוונטיים לכבד שומני, רואים לא רק הטבה בכבד שומני, אנחנו רואים גם הפחתה בעובי הפלק הטרשתי בעורקי הצוואר. מטופל לוקח גם מיצוי ליקורית, שלוקח גם את השמן קצח, אנחנו רואים כפשוטו, השילוב ביניהם ביחד, עם הרגלי חיים בריאים, עם תזונה נכונה, אנחנו רואים אפקט של ניקוי יורקים כפשוטו, דברים שהרפואה המערבית לא מכירה באפקטים האלה בכלל. מבחינתם יש פלק טרשתי, העיקר שלא יחמיר, אין דרך לנקות. אז אני רוצה לומר בצורה חד משמעית, אנחנו רואים בקליניקה אצלנו, בבדיקות שאנחנו עושים, בדיקות אולטרסאונד, רואים הטבה בעובי הפלק הטרשתי. אצלנו מטופלים שעוברים במשך שנה שלמה תהליך עם תזונה, עם תוספי תזונה נכונים ואיכותיים, רואים תוצאות. אז תדעו שגם אם במשפחה שלכם יש הורים, אחים, בני דודים, דודים וכולי, עם התקפי לב חלילה, עם שבץ מוחי בהיסטוריה המשפחתית, יש מה לעשות, אפשר למנוע את הדברים האלה, אפשר לנקות את העורקים שלכם. עם אורח חיים בריא, תוספי תזונה איכותיים, ייעודיים למטרות הללו, ספציפית רואים תוצאות. תהיו בריאים.